ערב טוב, תודה למארגנים, תודה לכל מי שיזם את הכנס, ותודה לכל מי שבא. אני מבין שהזמן קצר, אז נצא ישר לדרך. מספרים על בחור אחד שהוא מתקשר לפסיכולוג שלו, אומר לו: דוקטור, אני חייב לדבר איתך. אומר לו: זה בסדר, אתה יכול לדבר, כי אתה יודע שאתה יודע מה בא לו לשער. זה לא הבעיה, אני חייב לדבר איתך. אומר לו: מה הבעיה? אומר לו: תשמע, אני כבר יומיים נצאתי לחופשה במלון הגושרים ואני מרגיש טוב. אתה יודע כמה אני מרגיש טוב, ממש כיף לי עם עצמי. פעם ראשונה שאין לי חרדות, אין לי תשולה בגרון, אין לי טרדות. שוב, זה פשוט נפלא. אז הוא אומר: בסדר, אז מה אתה, כמה אתה מתקשר? מה אתה רוצה ממנו? אז אומר לו הפציינט: אני רוצה שתסביר לי למה. לפעמים אנחנו לא יודעים למה אנחנו מרגישים טוב, ולפעמים אנחנו לא יודעים למה אנחנו מרגישים לא טוב. והרמב"ם אומר: לפעמים צריך להתנסות במשהו כדי להבין נקודה אחת שלו. הוא אומר: המנהיג עצמו, על פי הרפואה, עושה כל מה שאמרתי. אם שם על ליבו שכל גופו ואיבריו יהיו שלמים, מלבד הוא יהיה בריא וחזק, אין זו דרך טובה. מה זאת אומרת? אבל לא אתה זה שפתחת את היד החזקה, את הפרויקט המונומנטלי שלך, במה? באיך צריך לשמור על בריאות הגוף, ואיך צריך לשמור על בריאות הנפש. לא אתה זה שנחשב הרופא הכי חשוב ביהדות, וכל הכנסים, חצי מהם לפחות, עוסקים לא בתורה ההלכתית שלו, אלא בעולם הרפואה שלו, כי זה מאוד קונקרטי וחי. אז מה אתה אומר לי עכשיו? שאם אתה משקיע בבריאות הגוף, זה לא טוב. ואפשר להגיד את זה טוב יותר אולי מכמה אפיזודות שבאחרונה נפל לי האסימון. אחד, העברתי סדנה לאחיות למנות סוכרת בשערי צדק, ואחד הממצאים המעניינים שעלו בסדנה לפני המפגש שלנו, בשיחה המקדימה, זה ש-60% מהאנשים שמבשרים להם שהם חולים במחלה, במחלת הסוכרת, פתאום הם מותקפים בדיכאון. ולמה דיכאון? הם שואלים את עצמם שאלה פשוטה: רגע, איך זה קרה דווקא לי? למה זה קרה לי? איך אני אתמודד עכשיו עם המציאות, עם השפע? איך נראית ארוחת הערב? יש כל כך הרבה דברים, ודווקא אני צריך להילחם עם הכל, ותראו אותו, הוא אוכל מה שבא לו. וכשהוא מתחיל לשים את עצמו במרכז ושואל למה דווקא לי, הוא מתחיל לגלות שהמחלה היא ההיזק שלו, ולא מתנה בשבילו שהוא יכול לצאת ממנה. ואני עושה בשנים האחרונות לא מעט כנסי בריאות, אני משתתף כנסי בריאות, שיש שם מנטורים בתחום בריאות הגוף, כמו כל מיני מנטורים מעניינים מאוד, שמדברים יפה מאוד, ושמתי לב, המכר עם חבר טוב שלי, נוצרו בינינו קשרים טובים, שמנו לב, באים מאוד אנשים כמו כאן, כנסים מאוד גדולים, לפני שבועיים וחצי, משהו כזה, נכון, היה כנס בטבריה, והיו מאוד אנשים, ואתה שם לב שהקהל קצת לא רגוע, קצת עצבני, קצת כזה לחוץ לכתוב כל מילה, וקצת לא נינוח, וקצת דואג שלא יפספס שום דבר. ומה הרמב"ם מנסה להגיד לך כאן? שאם אתה יותר מדי דואג מבריאות הגוף שלך, את מי אתה שם במרכז? את עצמך. וכשאתה שם את עצמך במרכז, אז יכול להיות שאתה תוכל כמו שצריך, תוכל את הדברים הכי בריאים שיכולים להיות, אבל בתחום הנפשי, כשאתה במרכז, אין סיכוי שאתה לא תשלם מחיר רגשי. וסיפרתי, לפני שבועיים וחצי, כשנתקלתי בכנס הזה, סיפרתי שכמה ימים קודם לכן היה לי ראיון בטלוויזיה, ולפניי אחת המשתתפות היה אייטם על בחורה צעירה בת 38 שחטפה את המחלה. והמראיינים, מה ניסו ככה לעורר אותה? שתהיה מלאת ביקורת על המדינה, על החברה, היא כנראה לא מקבלת את התרופות שלה בגלל המשבר התקציבי, בגלל שאין תקציב וכל מיני סוגיות כאלה. וראיתם שבהתחלה היא כן, מגיע לי, ולמה דווקא אני לא קיבלתי, ולאט לאט הפנים שלה מתקרקמות, כמו שפתאום היא מתחילה, תוך כדי האייטם. ולמה אתם שלה מתקרקמות? כי אין דבר יותר לא בריא לך מאשר שאתה שם את עצמך במרכז. הרי המחלה ממה צומחת במקרים רבים, אני לא רופא, אני אומר, מזה שאני שואל למה דווקא לי, ואיך זה קרה, ואיך אני במרכז, וזה בדיוק הפוך לתנועה של שמחה שדובר בה קודם לכן. ומה מסתיר לי בדרך כלל מלראות מהי הבריאות הנכונה שלי? מה הדרך המתאימה לי ביותר? בדרך כלל מה שמסתיר לי מלגלות את תנועה של בריאות, באחרונה פרסמתי ספר שנקרא הפוך שעוסק במימוש עצמי. ומה שמסתיר בדרך כלל לאנשים, אומר הרמב"ם, מלגלות את המימוש העצמי שלהם, וזה שהם עוסקים בעצמם יותר מדי. לעולם הם לא ייפטרו, לא יגלו את המסלול המתאים להם ביותר כשהוא עוסק בעצמו. שתי דוגמאות שמביא הרמב״ם: אחד, יש דיון אחד אולי הכי משמעותי ביהדות
שקובע מהי קדושה ומה הוא חול. זה הדיון של עיבור החודש. ובדיון של עיבור החודש אומר הרמב״ם שניים לא היו מוזמנים לדיון הזה. שניים האנשים החשובים ביותר בממלכה היהודית. מי היו השניים האלה? המלך והכהן הגדול. כל מי שיש לו משהו להגיד על עיבור החודש, על איך אני מקדש את החיים שלנו, איך מתי יהיה יום הכיפורים, היה מוזמן. המלך לא היה מוזמן, והכהן הגדול היה מוזמן. למה המלך לא היה מוזמן? כי המלך היה חברה. הוא היה משלם במקום 12 חודשים משכורת, ואם אתה מוסיף חודש אחד נוסף לשנה, מה קורה? נחמד ללחוד את השלום בעוד חודש, ושיעבדו, ברוכה 13 חודשים, במקום 12. אז היה לו אינטרס, ומה האינטרס עשה לו? הסתיר לו את האפשרות, הסתיר לו את מה? את התפקיד שלו באמת. הסתיר לו את היכולת באמת לקדש החודש, והכהן הגדול, הכהן הגדול, למה דווקא הוא, הכהן הגדול לא היה מוזמן? כי הכהן הגדול היה צריך לטבול 5 פעמים ביום הכיפורים. ואם אתה מוסיף חודש נוסף לשנה, מעבר אותה, מה קורה לך? אז חודש תשרי נדחף מאוקטובר, המים צוננים יותר, אז למה זה אינטרס כזה צדדי, ובשם האינטרס הצדדי הזה אומר הרמב״ם, אני חושש שהוא לא יראה מה מותר עליו, אני חושש שיהיה לו כמו שקי עיניים, שהוא לא יראה מה השליחות שלו באמת. אז מה אנחנו נשים מהדברים? שכשמישהו שם את עצמו במרכז, הוא לא מצליח לראות את הרפואה האמיתית שלו. טוב, אז מהי דרך טובה של הרמב״ם? מהי הדרך הטובה? מה צריך לאמץ? כאן, כשאנחנו נוסעים בתורת הנפש, בכל תורת נפש יש 3 ממדים מרכזיים. הממד הראשון הוא מהו המצב האידיאלי. אם תלכו לפסיכולוג, אם תלכו לרופא, לדוקטור, אז מה הדבר הראשון שהוא ישאל אתכם? מה כואב לכם? אבל אם תלכו לרמב״ם, או לכל כל אחד מגדולי תורת הנפש ביהדות, לא ישאל אתכם מה כואב לכם. אני אשאל אתכם שאלה ראשונה, מה אתם חושבים שנכון לכם להרגיש, לחשוב, איך אתם צריכים לחיות? מהו המצב האידיאלי? אם אתה לא יודע מהו המצב האידיאלי של הנפש שלך, איך אדם בריא נראה, איך תגיע לשם? אז הדבר הראשון שצריך לדעת בכל תורת נפש, שעובד לך אצל הרמב״ם, זה מהו המצב האידיאלי. המצב השני שצריך להבין בתורת הנפש, כמו בתורת הגוף, מהו המצב הקיים? טוב, ממה... מה הולך אצלך בפנים? האדם טוב מסביבו, לא טוב? איך הרמב״ם רואה את המאבקים שמתנהלים בתוכך, את מה שבכלל קורה בתוך הנפש עצמה? והדבר השלישי שהוא חשוב, יש עוד מרכיב אחד, אבל השלישי שהוא חשוב הוא מה? מה הדבר השלישי שחשוב? איך אני מגיע מהמצב המצוי, מהמקום שבו אני נמצא, מהטרדות שלי, מהעניינים, מהמצב הלא בריא כל כך, אל המצב האידיאלי, איך אני הולך את כל כברת הדרך הזאת ומגיע למצב האידיאלי. וזה בעצם מה סדרת העצות שנותן לנו הרמב״ם לתורת הנפש כדי לעבור מהמצב המצוי למצב האידיאלי. אז בואו נתחיל קודם כל, אז מה האידיאל? אם לא טוב להקפיד יותר מדי על בריאות, אבל לפני רגע אמרתי לי שחיי בריאות זה הדבר הכי חשוב ביהדות, אז מה הדבר המשמעותי? אז ככה אומר הרמב״ם, הוא אומר, צריך האדם שישתמש בכל כוחות נפשו לפי הדעה שהצענו בפרק הזה. וישים על ליבו, אני מצטט משני מקורות, שיהיה גופו שלם וחזק. הדבר הראשון, המצב האידיאלי הראשון זה שהאדם מגלה את מלוא הכוחות שלו. הוא מגלה את מלוא הכוחות שלו, זה אומר שהוא משפיע. את מלוא כוחות הנפש שלו, שהוא פעיל ושהוא מאמין בעצמו. אני אתן לכם אולי 2 דוגמאות לתחום המימוש פוטנציאל. לפני מספר חודשים העברתי הרצאה באוניברסיטת תל אביב, ואחרי ההרצאה, החדר של המנחה שלי לדוקטורט, פרופסור שלמה גיורשוהם, היה ממש סמוך להרצאה, אבל אף כדי לא שלום, הוא לא ראה אותי בזמן, הוא לא ראה אותי גם ככה, הייתי בטוח שהוא יחטוף איזה התקף לב קטן, ונכנסתי והוא לא היה לצערי, אבל המזכירה שלו אמרה, אם תבוא עוד יומיים, אז בעוד יומיים הוא גם הוציא לאור ספר חדש, וגם חוגג יום הולדת 90. וכשמישהו מוציא לו ספר חדש בגיל 90, מה זה אומר עליו? זה אומר שהוא מאמין שהוא משפיע, שהוא מאמין שהוא מגלה את הכוחות שלו. הוא לא אומר, מה אני כבר אעשה, כשילד בן 16 או בן 22 יושב ואומר, אומר לעצמו, רגע, משעמם לי, כשהוא אומר משעמם לי, למה הוא מתכוון? מה אני משפיע? מה הערך שלי? אני לא משפיע ברגע הנוכחי, אין לי ערך ברגע הנוכחי. אז הרמב״ם אומר, קודם כל, המצב האידיאלי זה שאתה מגלה את כל הכוחות שלך, שאתה לא מבזבז את הפוטנציאל שלך. ובהזדמנות אחרת נדבר על הסכמה, פוטנציאל מבוזבז זה דבר איום ונורא, כי זה בעצם לקחת כוחות וכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולהתעלם מהם.
ואתה לא עושה את מה שאתה צריך לעשות. הדבר השני שאומר הרמב״ם, הוא אומר ככה, הוא אומר, הדבר החשוב שאני רוצה זה כדי שתהיה, למה אתה צריך למצות את הכוחות? כדי שתהיה נפשו ישרה לדעת את השם. שאי אפשר שיביא, להסתכל בחוכמות, הוא רעה וחולה, אף אחד מעבריו כואבים. אני אגיד לכם את האמת, בתור בעל תשובה, המונח הזה לדעת את השם, בעבודת השם, הוא קצת גבוה לי, קצת ארטילאי לי, כאילו בואו נוריד את זה למטה, על מה אתה מדבר בדיוק? מה זה לדעת את השם? כל כולי, זאת אומרת, מה הוא אומר? הבריאות שלך, אתה צריך לאמץ חיי בריאות, למה? כדי לדעת את השם. זה התכלית שלך, אבל מה זה לדעת את השם? זה קצת גבוה, בואו נראה את זה ממקום אחר, ולפעמים אפשר להבין על האידיאל דווקא ממקורות החול. וכך אומר הרמב״ם, חולי הגוף מגביל לאורך ולרוחב בין חולי גופני לחולי נפשי. הוא אומר, מה קורה אצל חולי הגוף? חולי הגוף תואמים אמר מתוק והמתוק מר. זאת אומרת, אתה פתאום, זה כמו מישהו שעומד להתעלף, אתה נותן לו כוס מים, אין לו תחושת צמאון. זה כמו חולה סוכרת שהוא מתאהב בסוכרת, הוא לא יכול עכשיו, סלט לא משך אותו באותה מידה. הוא אומר, יש מן החולים, מי שמתאהב במאכלות שאינן ראויים לאכילה, כמו עובדים כמה דוגמאות, ויש כאלה שמתאהבים במאכלים טובים, ומי שמתאהב באוכל שאינו טוב, יש לו איזה חולי מסוים בגוף שלו, אותו דבר בדיוק, בתחום הנפשי. כך בדיוק בני אדם שהנפש שלהם חולה, מתאהבים ואוהבים הדעות הרעות ושונאים הדרך הטובה. ומי שלומד קצת לעומק את תורת הרמב״ם, אני חייב את רגע הערה, אגב, כדי להסביר איך אני קורא את הרמב״ם, יש דבר כזה שנקרא כללת הידע. אבל פה אני חושב שזה ברכת הידע. מה זאת אומרת? שאתה יודע כבר משהו, אתה מרכיב משקפיים ואתה יודע משהו, כשכבר צללת לתוך עולם הקבלה והחסידות ואתה דרכם קורא את הספרות היהודית ובוודאי את הרמב״ם, אתה לא יכול פתאום לסלק את כל מה שלמדת ולראות אותו באופן אחר. כל אחד קורא מהמקום שבו הוא קורא. וכשאני קורא חולה, אז הרמב״ם לא מדבר על החולים שבאים לפרופסור או על מישהו שבאמת תפס איזה מחלה. כולנו קצת חולים. על כל אחד יש המאבקים שלו, ככה גילו לו עיניים. הוא אומר, מה זה נפשותיהם חולות? שאוהבים הדעות הרעות, אתה אוהב להתקרבן. ואתה אוהב להגיד, אוי, דווקא אני. ואתה אוהב להעמיד את עצמך במרכז. ואתה אוהב לחשוב שהגיע לך משהו ולא קיבלת. ולמה דווקא את החדר הזה קיבלתי? ולמה דווקא איחרתי? אתה אוהב לאמץ דעות שלא עוזרות לך לצמוח. ואתה מתאהב בדעות הללו. ואתה מתחיל לשכנע את עצמך, למה אתה כזה? אתה מתחיל, למה זה דבר? למה מגיע לך? ולמה אכלו לך? ולמה שתו לך? ולמה לא קיבלת את התרופות בזמן? ואז הוא אומר, כך בני האדם, שנפשותיהם יכולות, אוהבים את הדעות הרעות, ושונאים הדרך הטובה. ולמה שונאים הדרך הטובה? כי זה דורש לך מאמץ. ומתעצלים ללכת בה, והיא כבדה עליהם מאוד לפי חוליים. פתאום לשנות את כל עולם המושגים שלך ואת איך שאתה רואה את העולם זה מהפכה. ומה, אבל מה עושים תכלס? מה המצב האידיאלי? אתם זוכרים, אנחנו מסרטטים לנו, לאן אנחנו רוצים להגיע. מהי תקנת חולי הנפשות? מה עושים איתם? מה, וודו? מה, נותנים להם קנאביס? הלוואי, זה לא קורה, כי אני אקל את זה לרבב. אבל מה עושים איתם? ילכו את זה לחכמים. מי זה החכמים? כל מי שלומד תורת הנפש במקרה שלנו זה הרמב״ם. שמה? שהם רופאי הנפשות. החכם, מה התפקיד הראשון במעלה שלו, של רב שלומד את תורת הנפש? לעזור לך לגלות איך אתה מנצח את הקרבות בתוכך, איך אתה מגיע למצב האידיאלי, למצב המצוי. והמכירים בזה, שירחו את זה שם רופאי הנפשות, ירפאו כל יד, איך ירפאו, אבל איך יכול לרפא את החול שלך? מה הוא יעשה? מה, איזה וודו וודו? מה יכול לעזור לך עכשיו לצאת מדיכאון, או מסטרס, או מחרדה, או מעצבות? או מסוכרת, או מכל מחלה, כי הרי רוב המחלות הגופניות, השורש שלהם, אני לא רוצה להיכנס לה, השורש שלהם הוא מה? יש להם שורש רוחני, נפשי. גם ההתמודדות שלך בתחום התזונה, השורש שלך הוא רוחני, נפשי, זה מה שהרמב"ם מבקש להגיד לנו תכף. אז איך הוא ירפא אותך? בדעות שמלמדים אותם. עד שיחזירו לטובה, ומי שיודע בדעות, המכיר בדעות הרעות של אומר הרמב"ם, ולא הולך אצל החכמים לרפא אותם, הוא כמו שאומר שלמה המלך, הוא אביל וזורק את כל תחום החוכמה. אז מה זאת אומרת? מה המצב האידיאלי? המצב האידיאלי שעליו מדבר הרמב"ם, הוא שאתה מחליף את המשקפיים דרכם אתה מתבונן. ירפאו אותך בדעות שלך, בעצם ישנו לך את העולם הרגשי שלך,
איך לשנות את העולם הרגשי? אני אחליף לך את המשקפיים, את האופן שבו אתה רואה את המציאות. תפסיק לחשוב שאתה מרכז העולם, תפסיק לא להתקווה קורבן, תתחיל להסתכל אחרת ותוריד את זה לתוך המציאות שלך, ופתאום אתה רואה שאני מתקרב למצב האידיאלי שהרמב״ם מבקש מאיתנו. אם אני מדבר קצת מהר מדי, תגידי לי יישר כוח, אני אבין מיד, אני אראה כבר. למרות שזה בגלל ה... אני רק רוצה פה הערת אגב, כשהרמב״ם אומר, אתם זוכרים, המצב האידיאלי, הדבר הראשון החשוב בו, הדבר הראשון שחשוב במצב האידיאלי זה לגלות את מלוא הכוחות. השני זה שהשכל בעצם הוא זה שמכווין את הרגשות. זה הרעיון של מה שאתה יכול ללמוד את החוכמות. מי שלומד את החוכמות זה לא אומר שהוא פתאום הופך להיות עכשיו איזה טיטוס שהוא קר. הפוך, אני רוצה רגע לתאר לכם איך הרמב״ם מתאר שצריך לחיות. הוא רוצה ממך להתרגש לתת המשפטים שתלויים לי מעל המיטה, והוא אומר ככה, כיצד היא אהבה הראויה? איך אתה צריך ללכת וכל הזמן לחיות? איך אתה צריך להתבונן בעולם? הוא שיואב את הקדוש ברוך הוא אהבה גדולה, יתרה ועזה. רגע, אני בין הילדים רגע, אימא שלי, הוא לא יכול לדבר בפורום הזה על אימא שלי, אבל אימא שלי לפני 10-11 שנה אבא שלי נפטר, והיא בת 60, היום היא כבר 72. לפני כמה שנים מצא בן זוג, איזה אהבה. יואו, אני לא האמנתי שזה יכול להיות כזה דבר, בגיל 65-67. הוא מתרגש כמו את הקטנה, אני אומר, אימא, היי, מה, בן 16? ככה הרמב"ם אומר בדיוק. לא סתם, אני מקווה שהיא לא. הוא אומר ככה, שיואב עד שתהיה נפשו קשורה באהבת השם, ונמצא שוגה בה תמיד. ואז הוא נותן דוגמה, כאילו הוא חולה חולי אהבה. כל ספרות היהדות מקבילה בין הקשר שלך עם המורה, והקשר שלך עם אשתך. לא יודע, המצאה של הרמב"ם. שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה. שמישהו באמת מאוהב, אני אומר את זה בכוונה, כי אתה בכל גיל, אבל הוא רוצה ממך לא רק שחס ושלום אם אתה מחליף בן זוג, בכל גיל רוצים לך להתרגש עם בת הזוג שלך. זה חלק מהמצב האידיאלי. בכל רגיל רוצים לך להתרגש מהחיים עצמם. ולמה? כי הוא רוצה ממך להתרגש מהקדוש ברוך. ממש, איך הוא רוצה? שאין דעתו פנויה מאהבת אותה אישה, והוא שוגה בתמיד בשבתו, בין מקומו, בין בשעה שהוא אוכל ושותה. אתה כל הזמן מתרגש מהחיים. מה זאת אומרת להתרגש מהחיים? מה זאת אומרת להתרגש מהקדוש ברוך הוא? זה לא יכול להיות מופשר. שאתה מתרגש מהעבודה שלך, ומהזוגיות שלך, ומהילדים שלך, ומהנכדים שלך. אז זה, אני מסתכל רגע את שתי ההיבטים של המצב האידיאלי שלנו. אמרנו אחד, שלטון השכל, ואמרנו לפני כן, גילוי מלוא הכוחות. והדבר השלישי שאומר הרמב״ם, שחשוב בזכות המצב האידיאלי, הוא אומר, אם יש שני מצבים, אני רק אולי אשאל על כמה זמן יש לי, אני כמה אני יכול להם. הוא אומר, יש, תוך כדי תגיד, יש שני מצבים, אחד, אדם שאוכל בשביל הנאה, והשני שאוכל את מה שמועיל ומה שנכון לו. ואם אדם הולך אחר ההנאה שלו, הרי זה, בלשונו של הרמב״ם, בשמונה קבצים, הרי זה והבהמה שווים. זאת אומרת, אולי לשונו שוב, כי האדם שיבוא ויוכל מזון הרב לחך, טוב הריח מאכל תאווה, והוא מזיק ומקלקל, ולפעמים יש סיבה למחלה קשה, אתה מתפתה לצ'יפס, אתה והבהמה שווים. עכשיו זה נורא, הלשון שלו לפעמים הרמב״ם קצת נוקשה איתן. כי פה אני מזכיר לכם, הוא מסרטט את המצב האידיאלי. יש מצב שאנחנו יכולים קצת להגיע אליו. ואז הוא אומר, ואפילו אם אתה לא הולך רק אחר ההנאות שלך, האם אתה הולך אחר המועיל? מה זאת אומרת אתה הולך אחר המועיל? אתה מגלה מה שנכון באמת, אתה עושה מה שצריך. אלא מה התכלית שלך? שישים תכליתה, כמו שאמרנו קודם לכן, בריאות גופו ושלום לו מן החולאים בלבד, ואתה דואג שוב רק לעצמך, איננו בעל מעלות. אתה לא מגיע לדרגה של מעלה. זאת אומרת, הרובד השלישי של העולם האידיאלי שלנו זה מה מניח? מה דוחף אותך קדימה? ואם מה שדוחף אותך קדימה זה אתה אף פעם לא תגיע ולא בעל מעלה. ולמה? בואו נסכם רגע את מה שהרמב״ם רוצה מאיתנו בתחום הבריאות. הבריאות עצמה, מה זה החשיבות שלה? מה הוא רוצה? הוא חשדה לברור את המציאות בין טוב לרע, בין אמיתי לשקרי, בשביל זה נועד לך השכל. והשכל כל כולו משרת את העולם הרגשי. ומה הוא רוצה? שתדחוף בעצם, תתבונן בעולם ותדע לברר אותו. והברירות זה לא עצום, כמו שאומר אחד מבריינו, תרומה הייתה שהמחלה, המכירים כולם אחד, המחלה שהיא קיבלה הייתה המתנה הגדולה ביותר שלה. ולמה הייתה המתנה הגדולה ביותר שלה?
כי היא לימדה אותה איך עכשיו להתחיל להסתכל על המציאות ואיך למצות את כל הכוחות ואיך להתחיל לחיות באמת. ומי שחולה סוכרת ומגלה את הגילוי הזה, עד רבה, הוא יכול להיות אדם הרבה יותר בריא על פי הרמב"ן, אם הוא פתאום קופץ למצב האידיאלי, ולמה הוא יהיה אדם הרבה יותר בריא? הוא יודע עכשיו לברור בין האסור למודע, ומי שלא מקפיד על עצמו, אז הוא אוכל, אז הוא בכלל לא מסתכל על מה הוא אוכל. ופתאום יש לו דעת בכל דבר. הוא יודע מתי, הרב יוסף דוב הלוי סולובייצ'יק אומר יפה, שמה לא כל עניינה של יד? מה ההבדל בין שבת ללא שבת? כמה דקות? יום הכיפורים לא קודם ביום הכיפורים, מה אתה אוכל? איפה שהדעת שלך מונחת, זה כל ההבדל. ואם אתה מצליח לקחת את כוח הדעת, להתבונן ולברור, שם אתה מגלה את תכלית הבריאה שלך. למרות שהזמן שלי כל כך קצר, אני חייב איזה סיפור קטן בקצרה מותר לי, סיפור חסידי כאן בין להכניס בתוך הרמב״ם. הייתי לפני שבועיים בטיול בספרד, נוצר בעקבות חכמי ספרד, שכאן הם היה הרמב״ם, וגם מקובלי ספרד, וחבורת מקובלי גירונה, והדבר היחיד שהיה חסר לי שם זה קצת סיפורי חסידים. נפלא, הכתבים נפלאים, קצת סיפורי חסידים לפעמים חסר בתוך ההקשר. ומספרים על יהודי אחד, רב, שבאו לזוג, הוא ייעץ להם ייעוץ מסוים, הזוג הלך לדרכו, ובערב הוא פתאום קלט, דפדף קצת בספרים שהוא נפל, שהוא ייעץ להם ייעוץ איום ונורא, ממש הפוך למה שההלכה מתירה. והוא שאל את עצמו, רגע, למה התחיל נפלה דווקא הטעות הזאת? למה, מה קרה, מה עשיתי לא טוב? ופתאום הוא נזכר שבצהריים הבעל שם טוב, מייסד החסידות, ילך לו בשביל, והתלמידים שלו זרקו על הבעל שם טוב אבנים. ועל כל העולם אז הייתה תקופת המאבק בין מתנגדים לחסידים. והם נרקו על הרבנים. והרב אמר לעצמו, למה נפלתי? למה עלתה שגגה בידי? כי לא עצרתי את ה... כי לא השתתפתי יחד עם אותם בחורים שלי, לא השתתפת בזריקת אבנים. ואבוי, מה הוא עשה? חייבים לתקן. קם בשש בבוקר, התפלל בהירות, רץ לבית המדרש, באכסניה שבה השעה הבאה לשם טוב, חיכה מחוץ לאכסניה, ותוך כדי הוא לקח נרתיק ומילא אותו בעל אבנים, הוא אמר, איך שהבעל שם טוב יוצא, אני זורק על התחת. ופתאום הוא מסתכל בחלום ורואה את הבעל שם טוב מתפלל. משהו, הוא אמר, פה לא יכולה להיות תפילה. אז הוא התחיל להלך לו, ושלף את האבנים מהנרתיק שלו, וזורק לו בדברה. ופתאום הוא מגלה צעדים מאחוריו, ואת מי הוא רואה? את הבעל שם טוב. אוסף את האבנים לחיקו ומחזיר לו אותם ואומר, איפה שיש כוונה טהורה, שם יתגלה הקדוש ברוך הוא. שם אתה מומש את תכלית הבריאה שלך. אתה לא יכול לוותר על כוונה טהורה. לכן באבנים, למרות שהמימוש היה גרוע, הייתה כוונה טהורה של מה לשמרת היד. ומה אומר הרמב"ם? מה המצב האידיאלי? שיהיה לך גם כוונה טהורה בכל מה שאתה עושה. ועל כן זה הוא אומר ככה גם במערה שחורה ובממון, בואו נתקדם בגלל שהזמן שלנו מתקצר. הערה אחת לפני שנעבור למה קורה איתנו, מה המצב המצוי, מה קורה אצלנו בנפש, בואו נראה מה קורה אצל כל אחד. לפני שנגיע לכך, המצב האידיאלי לכאורה נראה שבשביל אנשים רמי מעלה, ודע שהמדרגה הזאת היא מדרגה עליונה מאוד. מי יכול להגיע לכאלה דרגות? מי יכול להגיע כל כך גבוה? וזה רק מי שמחשב כל היום את צעדיו, וכל היום הוא מונח, וכל היום הוא יודע מה הוא אוכל, מה הוא שותה, האם הכל בורר? אז הרמב"ם מוסיף לנו משהו שמקל עלינו. תדע לך שיש שני סוגי אנשים. יש את המעולה ויש את המושל ברוחו. המעולה, הוא אומר, אין לו מי שתקה. הוא רואה את העוגות בחדר האוכל, לא עושה לו, לא בא לו בכלל. הוא לא נמשך. הוא רואה את זה משהו יפה, הוא לא מתאבל לזה. המושל ברוחו, הוא מתאבל, רואה, ומצליח שזה לא עלה למרכז שלו. הוא מצליח להתגבר על התאווה. אומר הרמב"ם, החכמים, אומרים, חכמי העולם, אומרים שמה יותר חשוב? המעולה. יש אדם שיש לו כוחות כאלה גדולים, אז הוא נחשב יותר, אבל אצלנו כך הוא אומר, כאשר דרשנו לדברי החכמים, דווקא מישהו בעל דרגה גבוהה יותר, זה מי שמתאווה ומצליח לשלוט בעצמו, מצליח להתרומם. ויותר מזה, כתוב שלפי סערה, אגרא. לפי מה שאתה מתאמץ, ככה גם השכר שלך. ואם אתה מצליח לעשות את עבודת הדברים, אתה מגיע גבוה יותר. לכן, מה שאני מנסה להגיד, שהעבודה האידיאלית שאליה אנחנו רוצים להגיע, שהרמה מסרטט עבורנו, הוא לא מסרטט ליחידי סגולה.
זה עבודה של כל אחד שיגלה את הכוחות שלו במציאות, שיהיה כמו המרצה של בן 90, כל אחד בתחום שלו, ושידע לברור לו את הכוונה הטהורה שלו, ואתה רואה בכל מיני מקומות, אנשים קצת מבוגרים, עוצרים את החיים, פתאום מסכנים את החיים, על פי הרמב"ם אין היום ונורא מזה, למה? כשהוא מסכם את החיים, הוא לא רואה מה השליחות שלו ומה התכלית שלו. טוב, בואו נרד קצת אחורה, בואו נרד למטה, מה המצב המצוי? מה קורה אצלנו בתוך הנפש פנימה? מה אנחנו רוצים לתקן ומה מונע מאיתנו? למה צריך לישון ברוחו? למה צריך להגיע לדרגה כל כך גבוהה? מה הרעיון? שצריך להגיע לדרגה גבוהה של לנצח משהו? מה יש לנצח? אז דבר הרבה בקצרה, אי אפשר אדם בלי חיסרון. אחד הדברים שהכי עזרו לי, כשקראתי את זה אצל הרבה, שאומר לך, תשמע, תשמע חביבי, אין בן אדם שאין לו את המזל שלו, את העמידה שלו, את הדעת שלו, שהיא עושה לו את כל הצרות. אדם נולד במזל שלו, אומרים חכמים, ומה אומר הרמב״ם? אין אדם שאין לו מידה פחותה שהוא ישתדל לטפל בה תמיד. בשפת הערים, אנחנו קופסים רגע למקובלים, זה התיקון הגדול של האדם. אבל אין בן אדם, אומר הרמב״ם, שאין לו איזה נטייה כלשהי. אחד נוטה התפרצויות זעם, אחד לכעס, אחד לעצבות, אחד לחרדות. אחד למרמור, איך הוא אומר? דעות הרבה יש, וכל אחד מבני אדם, זו משנה מזו, ורחוקה ממנה ביותר, יש אדם שהוא בעל חימה, הוא גודל צדדי, ויש אדם שלא כועס תמיד, דעתו מיושבת, ואינו כועס כלל, ויש אדם מבלה, גאוותן, תראו אותי ולא תראו אותי, וכל אחד בעניין שלו. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא ברח לנו במצב האידיאלי כך, שלכל אחד יש קרבות פנימיים, הנה ראיתי, אני אגיד לכם קצת, בחוץ אף אחד לא יודע את זה. אתם רוצים לדעת מה העמידה האמיתית שלכם? מה הזאת שאתם צריכים להתמודד איתה הכי הרבה, מהי העמידה הכי משמעותית שבשבילה באתם לעולם? וזה אתגר חייכם. אתם חושבים שבאתם לעולם, אומר הרמב"ם בגדולי החסידות, בשביל מה? בשביל לעשות לבדוק בדינה, לעשות כל כך הרבה דברים, זה נפלא. אבל הדבר האמיתי שבגללה באנו לעולם זה לתקן את העמידה הזאת. וכל אחד שלא אומרים אתם לא יודעים מהי, פשוט תשאירו את משותכם ותגיד לכם בשנייה. מה אני יודעת, אני חושב שאני איתך, אתה יודע בדיוק מה הבעיה שלך, והפוך, תשאלו, ומראה תדעו, זה לא מסובך. וברור, ברור שיש אנשים, עד שנפל כאן, יש אנשים, ברור, ברור מאוד, שיש אנשים שהאתגר הגדול שלהם, שהוא מתגבר על האתגר הגדול שלו, זה הופך להיות המנוע הכי גדול שלו בחיים. וכשהוא לא מתגבר על האתגר שלו, על המידה, ויפה, קוראים למידה שלנו, למה קוראים למידה? כשהיא יוצאת מגדר מידה, היא לא נותנת לך להתפתח. כשמישהו כועס, אז הוא כועס, מה קורה לו כשהוא כועס? השכל חלש מדי, בשביל מה? בשביל להתגבר ולהקטין את המידה ולהכניס אותה לתוך מידה, כי הוא מלא זעם על משהו מסוים. את פגעת בי, עכשיו אני רוצה לבטל את המציאות שלך. ועכשיו השכל חלש מדי, בשביל מה? בשביל להשפיע ולהחליש את המידה הזאת ולהכניס אותה לתוך מידה. וזה יפה שהרמב"ם קורא לזה גם דעה. למה זה דעה? כי דעה זה כאילו זה שזה פה, שאתה יכול לשנות את זה. אתה יכול להשפיע, זה קורה לכל המידות הלא רציניות שלנו, גם דעות. ואני רואה את זה אצל הבן שלי, יש לי בן 24, אני רואה את זה אצלו, שיש מידות שהוא נולד איתן. הוא אומר, למה כל הזמן אתה צריך לשנות? נכון, שהוא אומר במקום אחר שיש מידות שאתה מאמץ לעצמך עם הזמן, ומרגיד עצמך, אבל אותם הרבה יותר קל לתקן. אבל יש מידות שנולדת איתן. ולמה הוא אומר שהמידות שנולדת איתן כל כך משמעותיות? כי הן צבועות בך. אני רואה את זה הבן שלי, מידות, כל הורה יודע שהבן שלו לא נולד טבולה ראסה, לא אכלה. תסתכלו לילדים, אתה רואה, תלמידה מרכזית. ואני רואה את זה לבן שלי, שנתיים, דברים שהיו לנו שנתיים, שטיפלנו בהם, אתה רואה אותו בנסים לארבע, איך הוא מדבר עליהם. ודברים שלא כל כך שמנו להם לב, ולא השקענו בהם את עבודת החינוך, על זה בדיוק אומנות העבודה, אתה רואה שהוא, זה מפריע לו בדרך. זה מפריע לו בזוגיות, זה מפריע לו בלימוד, זה מפריע לו בהרבה דברים אחרים. וכשאתה עוזר למישהו, כשאתה מצליח לעבור מהמצב הזה הקיים למצב האידיאלי, מה זה המצב האידיאלי? שהשכל כן מספיק חזק כדי לצמצם את המידה ולהחזיר אותה חזרה למקומה. שאלו נשיא מדינה, מה אתה? אתם יודעים מה? שאתה כמו נשיא מדינה, מה אתה לא יודע שבשביל התאווה הזאת הולך לאבד את כל עולמך? הרי טירוף הדעת. תשאלו אותו בשכל, ברור שיגיד לכם לא. שאלו את ביבי מה, בשביל סיגרה אתה רוצה עכשיו ברור שיגיד לכם לא.
אבל כשהמידה שאדם יודע הרמב״ם יוצאת מגדר מידה, השכל חלש מדי, מכדי מה? מכדי להחיל אותה במידה, מכדי לשלוט בה, וזה מה המצב האידיאלי, הרי שכל שולט. קחו את זה, מה שקרה אתמול, אני מסתכל לי בצד על הרצינות הדתית, אני אומר, מה, כל אחד כזה חכם, כזה יודע, מה, אתה לא יודע שזה איום ונורא? אתה יודע את השכל. אבל כל הזמן מזכירים אגו, כשזה יוצא מגדר מידה, המצב הראשי הזה, אז אתה לא משה ברוך, ואתה לא מגיע למצב האידיאל שלך, ואתה לא מטפס. אוקיי. ואז יש לנו, נשאר לנו רובד אחד שלישי ומשמעותי ביותר. אמרנו שבכל תורת נפש אנחנו מחפשים שלושה דברים. הרמב"ם מסרטט לנו איך נראה אדם בריא בנפשו. אדם בריא בנפשו לא מרגיש איזה איבר מסוים, למה? כי הוא פעיל. הוא נראה, הוא מגלה את הכוחות שלו. הוא לא חושב שאת עצמו מה איתי. תעצרו רגע את החיים, יש לי חברים כאלה בגילאים 60, 50, 70, כל הסוגים, נמצא רגע את החיים ונתחיל לשאול האם אני עושה משהו משמעותי. ואני אומר לכם שאין דרך בעולם שהוא יסתור לעצמו את השאלה, הוא שואל את עצמו, ואז הוא חושב, אני לא עושה משהו משמעותי, למרות שלכאורה הוא עשה המון דברים משמעותיים בחיים, אבל הוא פתאום עושה קורס סקיפרים וטס לטיול אחרי צבא בהודו, אחרי צבא בגיל 55, ומה לא, והוא לא מוצא את עצמו עדיין. למה הוא לא רוצה את עצמו? הוא שואל את עצמו שוב פעם, רגע, מה הייתי? הוא שם את עצמו במרכז, אין לו דרך לצאת מהזדלות, זה כמו בור שאתה רואה לעצמך. אז אמרנו שהמצב האידיאלי זה שהשכל שליט, הכוונה היא טהורה. מה זה כוונה טהורה? כוונה טהורה זה כוונה שהעיקר שבה זה לא, זה לא מה אני, אלא מה השליחות שלי, מה התפקיד שלי. והדבר השני שאמרנו, רגע, מה המצב המצוי? זה לא שהקדוש ברוך הוא עשה עונש לבני אדם, ואמר להם, תשמעו, יש פיצות, סליחה, יש קורסונים ועוגות, תוכלו יותר מזה קורסונים ועוגות, תוכלו לסכם. ויש לכם מידות לא טובות, כעס, אימה, הוא עוסק בזה בעריכות, במידות הלא טובות, הבאתי לכם אותם למה? כדי שתוכלו אותה, וכל היום תריעו ביניכם בתוך הזוגיות שלכם. לא, לא בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא את זה לעולם. למה הוא הביא את הארוגות? סליחה שאני אומר לכם את הארוחת ערב, אבל למה הוא הביא את הארוגות, את המידות הלא טובות, אז זה רק... למה הוא הביא אותם? בשביל מה תראו תראה במקצר, בשביל מה הוא הביא את זה? כדי שתתחיל לברור את הדרך שלך, תשתמש בכוח הדת, תהיה אדם שבורר את החיים שלו, בורר בין טוב לרע. ואז למה אתה דומה במצב האידיאלי? אתה דומה לקדוש ברוך הוא, שגם הוא. הרי מה החסד הכי גדול שעשו איתנו? שלכאורה הקדוש ברוך הוא לא מרגיש שיש לו קדוש ברוך הוא שאף אחד ברא אותו. כמו הקדוש ברוך הוא, נכון? אבל גם אני לא מרגיש שאף אחד ברא אותי. לא יודע, יש פה אנשי אמונה יוצא דופן, אבל גם אני לא מרגיש שאף אחד ברא אותי, וזה החסד הגדול ביותר. ולמה? כי זה מביא אותי לרובד השלישי שלנו, שהוא מה? איך אני עובר מהמצב המצוי, מהמאבקי נפש שלי, לאן שאני צריך להגיע לאדם, באמצעות כוח הדעת, מצליח לא להיות במרכז, לא אכלו לי, לא שתו לי, לא דפקו אותי, המציאות לא נגדי, העולם לא רע, העולם הפנימיות הוא טוב, כל הדברים שאתם יודעים, על ידי מה? על ידי זה שאני משנה את האופן שבו אני מסתכל על העולם. אבל לפני שאני מגיע למצב המצוי, יש לי שלוש דקה לבריחה, הקדוש ברוך הוא החליט, סליחה שאני קצת, הקדוש ברוך הוא החליט שרוצים לעשות איזה מבחן מי הכי תרם לאנושות. מי היה בעל התרומה בכלל בין אומות העולם לאנושות? מי המנהיג הדגול ביותר? אז הוא בא ומגיע ואומר, שמע, אני הנשיא השחור הראשון. מגיע לי, אני הראיתי לאנשים ש-yes they can, כולם יכולים. זה מסר בעל שם טוב קלאסי, שאימץ אותו קצת אובמה והבעל שם טוב. כל אחד יכול. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, סליחה. הפאנל למעלה מסתכל ואומר, אוקיי. אחריו מגיע נלסון מנדלה. אני הראיתי שאי אפשר בכלל לשעבד בני אדם. מה זאת אומרת? התרומה שלי, לי מגיע הפרס. אוקיי. אחריו עולה דונלד טראמפ. ואז שואלים אותו, רגע, מה לך יש לי? למה אתה חושב שמגיע לך את הפרס על התרומה הגדולה ביותר לאנושות? אז הוא יוצא רגע וחושב ואומר, סליחה, נראה לי שאתה יושב במקום שלי. זה משפר. אוקיי. איך מתחילים לשנות, אם זה תכלית המציאות שלנו, אז זו לא עבודה כל כך קלה, והרמב״ם לא סתם מתחיל, אמרנו, את הפרויקט האדיר שלו, דווקא ברפואת הגוף ורפואת הנפש, ברפואה מונעת בעיקר. למה? כי אדם שלא דואג לעצמו ולא בורר את מה הוא אוכל,
גם איך יברור אחרי זה דברים אחרים באמונה, בלימוד, אם מפריע לו איזה רגש, איזה חרדה, או איזה עצבות, אמרנו לו כל אחד יש משהו, או סטרס, או מלנכוליה, או שתלטן, או שהוא יודע במשהו, איך אחרי זה הצליח להתמקד? כשאדם מתמקד ולומד, זה אומר עליו שהוא הצליח להזיז את הרגשות המוטבים שלו, שהוא הצליח להתגבר על אותם מידות שדיברנו. ואז אנחנו שואלים איך אנחנו מגיעים מהמצב הזה שאנחנו נמצאים בו, שהוא מצב שצריך לשנות אותו. המצב הקיומי של האדם, והוא גם הדפקלי המייצור, וזה מצב שצריך לשנות, זה המאבק המתמיד. יהודי, במובן הבסיסי שלו, זה מי שמתגבר על הטבעיות שלו, שלא נכנע לטבעיות שלו. אז הוא מספר לנו כמה דברים. הדרך הראשונה, השלב הראשון, ואני אומר לכם, זה קצת מניסיון, אני אצטט את הרמב"ם ואני אגיד לכם משהו מהניסיון שלי. הדבר הראשון שחשוב, שתדע שאתה יכול, ואתה יכול לבחור רשות כל אדם, נתונה לו. אם רצה להפיק את עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק, פשוט תהיה לו. אם רצה ללכת לדרך רעה, פשוט תהיה לו. ואל יעבור בדעתך לחשוב שככה נבראת, ואין מי שכופה עליו, ואין מי שגוזר עליו, ולא מי שמושכו לאחד משני הילדים. ובואו נוריד את זה רגע למטה, וכל מיני סדנאות של מנצח, קוראים מחדש, על ספר שכתבתי לפני 3 שנים, על השיטה של בעל התניא, כל מיני סדנאות שאתה עובר, אנשים ממש נפגעים מהרעיונות, ואז הוא אומר, בוא נטמיע את זה, בוא נוריד את זה למטה, אז מה הוא אומר? זה קשה לי. וואו, זה קשה. ואיך אני יכול? ואין חסם יותר גדול מאשר להגיד, איך אני יכול להתגבר? למה כשאתה אומר איך אני יכול, מה אתה אומר? זה לא בידי. לפני שנה, אני חושב, בחורה צעירה, דווקא מחב"ד, התאבדה, זרקה את עצמה מחב"ד. לא ראשון, מחב"ד, חצי זה כבר לא יודע, זרקה את עצמה על פסי רכבת. והשיח שהיה, היה, טוב, זה מכתוב, ואי אפשר היה לעזור. אני גם בטוח לא מדייק, אני לא רוצה להגיד שום דבר בגנות, אבל איך אפשר להגיד על משהו שהוא השגחה פרטית, שהוא התפקיד הראשון והמשמעותי ביותר של האדם? ומי שקרא את המכתב שלה, שהשאירה אחרי שהיא עשתה את המעשה, הייתה איתה נפגעה ב-18.5-19, מי שקרא את המכתב שלה, יכול בקלות להתרשם מכל הדעות השגויות והתפיסות המעוותות שהן לו בחיים ומזה שהיא לא האמינה שהיא יכולה להשתנות ושאתה יכול לבחור ורק כשאתה מאמין שאתה באמת יכול לבחור שלא גזרו עליך להיות ככה ותפסיק להשאיר את ההורים שלך, את הסביבה, את החברים, כל המקומות אחד הדברים החזקים שהרמב"ם אומר, מי שמכיר את קורות חייו של הרמב"ם יודע שיש מעט מאוד אנשים שסבלו מרורים כמוהו שכל כך הרבה הנדודים, כל כך קשה למדוד. כשאני בתנועה, אני חודשיים ככה בהרצאות בכל הארץ ובעולם, באיזשהו מקומות, מה זה קורה לך, אומר לך, שקשה לך להתנגד, קשה לך להיות ממוקד במה שאתה עושה. ומתי הוא כותב את רוב הפרויקטים הגדולים שלו הרמב"ם? בתוך התנועה. כשהוא בתנועה, מכאן ומכאן, ממקום למקום. ואז הוא אומר לך, רוב האנשים, הרבה אנשים, טועים במה, בתנועה הבסיסית שלהם, באיך שהם רואים את העולם. אני אצטט אותו ממורד הבוכים הפעם, הוא אומר ככה, הרבה פעמים יעלה בלב ההמון שהרעות בעולם יהיו יותר מן הטובות. ולמה אתה מסתכל? אתם יודעים מה תסתכלו על המציאות שלנו. אני חושב שמעולם לא היינו בתקופה הטובה את העולם היהודי. לא, אני כמעט בטוח, בזמן הבית, אבל מאז בטוח שלו. והניסים שהולכים פה על שמאל ולימין, הם לא יאומנו בכלל, עכשיו אנחנו שורדים באיזה שפע, שפע כזה וכזאת יכולת, וההשפעה העולמית כזאת של העם היהודי, לא היה מעולם. ואתה פותח את זה איתו, והעיניים שלך שחורות, מה זה? הכל רע, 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 אתה רע, רע, מהטוב, אתה מדבר עם מישהו, אתה מדבר עם מישהו בכל מקום, הוא מתחיל למנות לך כמה רע, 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 רע. דבר ראשון שאומר לו הרבה, תסתכל רגע, איך אני יכול להגיד שהרעות לא נותנות טובות? אתה הרי באמת, אתה מסתכל על האחים שלך, על כל מכלול החסד והטוב שלך. אי אפשר להתחיל להתקדם, לעבור מהמצב המצוי למצב הרצוי, בלי שאתה משנה את המשקפיים. זוכרים מה אמרנו קודם לכם? ירפא אותו בדעות. החכמים ירפאו אותך בדעות שמלמדים אותך. והשלב הראשון בדעות זה להתחיל לראות את הטוב שבעולם. והטוב הרבה יותר גדול, וכאן אני מסכם, העולם חוזר למה שאני אמרתי, אז תשמעו את זה חשוב. והוא אומר, ומה הסיבת הטעות הזאת? מה הסיבת הטעות? למה אנשים טועים עושים שערה יותר מן הטוב? הוא אומר, גם יש לו ויכוח, מכניס לתוך מורה נמוכים, ויכוח צדדי שיש לנו עם חכמים אחרים.
אומר, סיבת הטעות כולה שהאדם מתאמה כי המציאות כולו הייתה אי בעבורו, וכאילו אין שם מציאות זולתו לבדו. מה הוא מדמה? אני במרכז, אחרי שתו לך, כשאתה בעצבות, ועכשיו משהו לא הצליחה, מה אתה רואה? רק את עצמך, ואת המציאות הקטנה שלך. ואתה לא מצליח להרים את עצמך מעל המציאות הקטנה שלך, ולראות את מרחב האפשרויות, את מרחב החסדים, ואת מרחב הטוב שיש לך. זה אחת העבודות המשמעותיות, אתם יודעים מה? לא הייתה קמה פה מדינה אחרי השואה, אם היינו בתנועה של... היינו בתנועה של עוד איך העולם נורא והיום. היינו חייבים לעשות נשם ילוקים, קצת לשכוח כדי להקים מדינה. עוד דבר קורה את זה לסונות גדולים שקוראים לבני אדם, כשמחפשים את הנקמה הזאת, הם עזוקים בזה, זה תופס אותם יותר מאשר הם מצליחים להשתחרר. רובן שני, מסלול דרך שנייה במסלול, לא מסלול את המסלול, כי נגמר לי הזמן, רק עיקרון נוסף כדי לשנות את המסלול השינוי הרגשי שלנו והעבודה על הדעות, אז אמרנו אחד, זה לדעת שאתה יכול, ויש לך את כוח הבחירה. זה הרעיון הראשון, והרעיון השני זה להיות חשוב לעולם הרגשי. וכשם שהאדם יודע מלכת הרפואה, כשהוא רואה שנסגור משתה, אתה רואה שאתה פתאום, אתה רואה שאתה עצבני כמה בוקר, עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד. חיכה, תעצור רגע, תסתכל, אולי אתה לא מסתכל נכון על העולם. האדם השלם קודם צריך שיפקוד מידותיו תמיד, ושישקול מעשיו תמיד, שיהיה ער למה מתעורר אצלו בפנים. אתה שם לב למה אתה אוכל ומה אתה שותה, אתה חייב לשים לב לעולם הרגשי שלך, לעולם המציאות שלך. ואתה יודע, ובסופו של דבר הוא אומר, כשאדם עושה את זה, לאן הוא מגיע, וזה לא, אמרנו קודם, זה לא כדי להיות איזה אדם מעולה, ולא כדי שיגידו לך צדיק, ואתה לא תגיע לשם, תיפול 2,000 פעם, אבל כשאתה עושה את זה עוד קצת, ועוד קצת, ועל זה אני חושב בנויה גם תורת נפש היהודית, עוד קצת, בסופו של דבר אתה מדמה לקדוש ברוך הוא, וזה מה שרוצים לך ביותר. מי שתגיד, יש בחוץ אחרי זה ספרים שאפשר, ותודה לכל מי שהשתתף, הקשיב, והאזין.